אחד, אלוף משנה ערן ניב, מפקדי הגדודים, מפקדי הפלוגות, מפקדי הצוותים, אורחים יקרים ואחרונים אך ראשונים, צוערים וצוערות מסיימי קורס להב. היום הזה הוא יום מיוחד לכולנו, אבל הוא קודם כל נקודת ציון חשובה בהתקדמות של כל אחד ואחת מכם. ביום הזה מסתיים פרק חשוב בעלייה שלכם בסולם הפיקוד, ואתם עוברים לשלב האחרון אשר יכשיר אתכם לקראת הפיקוד על מחלקה בצה"ל. מי שנמצא כאן היום שייך לנבחרת מיוחדת, אשר אנו מאמינים שיש בו את הפוטנציאל והיכולת להוביל מחלקה במלחמה. ההכשרה שקיבלתם ועוד תקבלו בדרך אל הפיקוד אינה רק תיאוריה, וייתכן שכמפקדים צעירים תצטרכו להעביר את הידע הזה מן הכוח אל הפועל. משום כך, עליכם לעשות הכל כדי להפיק את המיטב משלב ההכשרה האחרון. נהוג לומר שכוחו של הצבא בחייליו, אך עוצמתו של הצבא נמצאת בידי מפקדיו. בתוך שדה הקרב, אנשים מבצעים את המוטל עליהם מתוך תחושת שליחות ואחריות עצומה. אולם כוח ההנאה נעוץ בדבר אחד וראשון במעלה. הוא נעוץ בעוצמת המפקד, באמון בו ובמידת הדוגמה האישית. צה"ל משקיע בכם את מיטב המאמצים והמשאבים כדי שתהיו ראויים להנהיג את החיילים, כדי שתהיו איתם שם ותשמשו להם דמות לחיקוי, וכדי שהם יסמכו עליכם, על שיקול דעתכם ועל המקצועיות שלכם. אתם תעמדו בפני דילמות ואתגרים מורכבים, אך אנו בוטחים שההכשרה שקיבלתם וזו אשר תשלימו בקרוב תסייע לכם להחליט את ההחלטות הנכונות. אלה הם דברים אשר חלקם נרכשים במעלה הדרך בהכשרות הצבאיות על רבדיהם השונים, וחלקם הוא המטען אשר כל אחד מכם נושא מבית נעוריו ומן החינוך שקיבל. בפרשת השבוע, פרשת וירא, אנו לומדים על חשיבות הדוגמה האישית. אלוהים אומר לאברהם אבינו, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. רק אדם אשר משמש דוגמה אישית, לא רק כלפי חוץ, אלא גם בתוך ביתו, אדם אשר מהווה אות ומופת לאלה ההולכים אחריו, זה אשר מקיים את הערכים אשר הוא תובע מאחרים, הוא זה הראוי להנהיג. לכם ההורים ובני המשפחה, זו העת להודות. ניצבים כאן על מגרש המסדרים מיטב הנוער, צעירים מתנדבים, אשר העמידו את טובת הכלל לפני טובתם האישית. החבורה הנפלאה הזו ינקה חינוך, מוטיבציה וערכים בבית. אתם הצבתם, חינכתם והשקעתם את הכל, ובזכותכם הם הגיעו למעמד מכובד ומרגש זה. אנו סומכים עליהם מאוד, בעיקר בזכות מה שנתתם בהם. יישר כוח ומיטב הברכות לכם ולהם. אני רוצה להודות ולהביע הערכה למפקדי הגדודים, הפלוגות והצוותים, תחת פיקודו של מפקד הבה"ד, אלוף משנה ערן ניב. חבורה מצוינת של מפקדים, אשר משקיעה ממיטב מרצה, במקצועיות רבה, במסירות אין קץ, בחדשנות ובערכיות, על מנת להביא את הצוערים לקו הגמר מוכנים לפיקוד. עשיתם עבודה מצוינת, ועל כך יישר כוח. ולסיום, בוגרי קורס להב, ענדו את סיכת המ"מ בגאווה, זכרו גם להתבונן בה מעת לעת. הביטו בחרב ובענף הזית, התבוננו כיצד הם משולבים זה בזה. אתם נושאי החרב לשנים הבאות. נוכח פניכם הנחושות, אני בטוח כי החרב נמצאת בידיים טובות. אני סומך עליכם, עלו והצליחו.